אינצ'ארג' היא אפליקציה שמיועדת לעזור לנו לשלוט בצורה טובה יותר בזמן שבו אנחנו משתמשים באייפון. אנחנו יכולים לקבוע כמה זמן לא נשתמש באייפון, ובמידה ובתוך הזמן הזה כן נשתמש, כל כמה זמן המכשיר יזכיר לנו להפסיק. אז בואו נתחיל. הגענו למסך הזה, אין מה לעשות בו, פשוט צריך לסגור את המכשיר ולהכניס לכיס. אם בכל אופן קרה משהו והחלטנו להשתמש במכשיר, נצא, אבל אז האפליקציה תתחיל להזכיר לנו בכל מספר שניות או דקות, תלוי מה החלטנו, להפסיק להשתמש באייפון ולחזור לאנשים מסביבנו שבאמת חשובים ושאיתם אנחנו צריכים להיות כרגע. הופלה. חזרנו לאפליקציה. ניתן לבטל את האפליקציה, מכיוון שאנחנו לא רוצים שאיזה חבר טוב או רע ימנע לנו את המכשיר ככה ללא מעט זמן, אבל בשביל ילדים ישנה אפשרות לעשות קוד, ככה שהם לא יכולים לבטל את האפליקציה. פה יש לנו גרף שמראה לנו מה עשינו במהלך השימוש באפליקציה. ככה שאם קניתם את האפליקציה לילד, תוכלו לראות בזמן שהוא היה אמור לעשות שיעורי בית, אם הוא אכן עשה שיעורי בית או לא. ניתן בלוח שנה לקבוע זמנים עתידיים של שימוש באפליקציה, או לחילופין לעבור לשימושים בעבר ולראות מה עשינו בהם. מקווה שתמצאו את האפליקציה יעילה ותשתמשו בה. תודה רבה ויום טוב.